شو اسمك حبيبتي؟ نور. نور ايش؟ نور حوري من اقرد. من اقرد. احكي لنا شو بتعرفي هون؟ شو كان هون موجود قبل بمرة؟ بيوت. نحن متقدمين لتخير את האירוע המרגש הזה. אנחנו נמצאים אורחים אצל תושבי הכפר, בני הכפר, אקרס, ובתקווה שהביקור הבא שלנו יהיה בבתים הבנויים באקרס. אנחנו למעשה גוף שנבחר מתוך ועד קהילת אקרס, הוועד שנבחר מבני הקהילה. אנחנו עדיין מקיימים קשרי קהילה כפי שאתם יכולים לראות, הדוקים ביותר. אנחנו עדיין באים למקום, מציינים את המועדים, את החגים. אנחנו מתפללים באופן קבוע בכנסייה שלנו. לצערי הרב גם קוברים את מתינו פה. יאללה אדרו, מה הפוך בטובס? هلا بقولن على رغبة بيتنا، بقول هيك: يا دار لا تبكي، أنا الذي أبكيك واجبن بدموع اطرابك والحجار. يا دار وين جدرانك والمداميك؟ يا حسرتي صاروا رجوم حجار. يا دار هوني وندتنا فيك وانحنى ظهري صرتنا ختيار. بفكر بكفي. למעשה הייתה פה אוטרקיה מלאה ולא היה צריך כסף. אנחנו ניהלנו חיים פשוטים והתקיימנו בכבוד מהאדמה ומהמים. בכל בוסטן כמעט יש באר, לכל משפחה יש באר בבוסטן שלה. יש אזור הבעירות ששם נאגרו המים בחורף, וככה גם השקינו את המטעים בקיץ. אני ביתר כאן מסחית אקטר מ-150 דירים. טוב, אזור הבעירות היה 150 דירות. למעשה עד חודש פברואר, מנובמבר עד פברואר, הכפריים באקרית התעסקו בשמן וביבול של הזיתים. אחר כך נכנס האביב ומתחילים עוד פעם את הנטיעה של הטבק ושל החקלאות האורגנית שהייתה פה. גם יש נקודה שחשוב לציין, אנחנו מסתירים את האבנים כי יש הרבה גנבים שגונבים את האבנים האלה. אם תראו למטה איפה שהיה בית הבד, גנבו את האבני ריחיים. למעלה יש אותו דבר. באחת הפעמים תפסנו מישהו שגנב עמודים עתיקים של אחד הבתים. אפילו את העמוד, אחד העמודים של הכנסייה נגנב פעם ותפסנו אותו. זה מקום, הנושא של הגניבות, במיוחד במקומות כאלה. אנחנו עתרנו לבג"ץ ב-30 ביולי 51, והבג"ץ קבע שעל ממשלת ישראל להחזיר את הקורא אקרי כפרם. לצערי הרב, למרות זה, אנחנו התאכזבנו מבג"ץ האחרון בשנת 2003, שדחה את העתירה שלנו וקבע שעד שלא ישתנה המצב המדיני באזור אנחנו לא נחזיר את הקורא אקרי. מה שבטוח, אנחנו לא נוותר, אנחנו נשארים פה, ואנחנו לא נוותר לעולם, גם אם יעבור עוד 60 שנה. בתיג' תצלי אקטר הון? לא. לתיג' תצלי? שם, ציר, ציר אחלה באקרת. עשן איש? עשן, עשן נמצא, עשן, עשן, בלמה באקרת.